אם הייתם לוקחים כל עצם יומיומי, נגיד כוס קפה, ושוברים אותו לשניים, ואז שוב לחצי, וממשיכים כך, עד לאן תגיעו? האם תוכלו להמשיך לנצח? או האם תוכלו למצוא סט של אבני בניין בלתי ניתנות לחלוקה, מהן הכל עשוי? פיזיקאים גילו שאכן, החומר עשוי מחלקיקי יסוד, הדברים הכי קטנים ביקום. חלקיקים נמצאים באינטראקציה בין עצמם לפי תיאוריה בשם המודל הסטנדרטי. המודל הסטנדרטי מתמצת באופן אלגנטי להפליא את העולם הקוונטי המוזר של החלקיקים הבלתי נראים והקטנים ביותר. הוא גם חוסק בכוחות שמושלים בתנועת החלקיקים, בפעולתם ההדדית ובקשרים שביניהם, כדי לתת לעולם סביבנו את צורתו. אז איך זה עובד? אם צופים מקרוב בחלקי הכוס, אנחנו רואים מולקולות, שעשויות מאטומים שקשורים יחד. המולקולה היא היחידה הקטנה ביותר של כל תרכובת כימית. האטום הוא היחידה הקטנה ביותר של כל יסוד בטבלה המחזורית. אבל האטום הוא לא היחידה הקטנה ביותר של חומר. ניסויים גילו שלכל אטום יש גרעין זעיר ודחוס, שמוקף בענן של אלקטרונים זעירים אפילו יותר. האלקטרון, עד כמה שאנחנו יודעים, הוא אחד מאבני הבניין הבסיסיות הבלתי ניתנות לחלוקה של היקום. זה היה המודל החלקיקי הסטנדרטי הראשון שאי פעם התגלה. האלקטרונים קשורים לגרעין האטום על ידי הכוח האלקטרומגנטי. הם מושכים זה את זה על ידי החלפת חלקיקים שנקראים פוטונים, שהם קוונטים של אור שנושאים את הכוח האלקטרומגנטי, אחד הכוחות הבסיסיים של המודל הסטנדרטי. לגרעין יש עוד סודות, מאחר והוא מכיל פרוטונים וניוטרונים. למרות שפעם אלה נחשבו לחלקיקים בסיסיים בפני עצמם, הרי שב-1968 הפיזיקאים גילו שהפרוטונים והניוטרונים למעשה עשויים מקווארקים, שהם בלתי ניתנים לחלוקה. הפרוטון מכיל שני קווארקי למעלה וקווארק למטה אחד. הניוטרון מכיל שני למטה ולמעלה אחד. הגרעין מוחזק על ידי הכוח החזק. כוח יסוד נוסף של המודל הסטנדרטי. ממש כמו שהפרוטונים נושאים את הכוח האלקטרומגנטי, החלקיקים שנקראים גלואונים נושאים את הכוח החזק. האלקטרונים, יחד עם קוורקי הלמעלה והלמטה, הם כנראה כל מה שאנחנו צריכים כדי לבנות אטומים, ולכן מתארים חומר נורמלי. עם זאת, ניסויים עתירי אנרגיה מגלים שיש למעשה שישה קוורקים, למעלה ולמטה, מוזר וקסום ועליון ותחתון, ויש להם מגוון רחב של מסות. אותו הדבר התגלה באלקטרונים שיש להם אחים כבדים יותר, שנקראים מואנים וטאו. מדוע יש שלוש ורק שלוש גרסאות שונות של כל אחד מהחלקיקים האלה? זה נותר בגדר תעלומה. החלקיקים הכבדים האלה מיוצרים לרגעים קצרים בלבד, רק בהתנגשויות עתירות אנרגיה, ולא נראים בחיי היום-יום. זה בגלל שהם דוחים ממש מהר לחלקיקים קלים יותר. דעיכות כאלו כרוכות בהחלפה של חלקיקים נושאי כוחות שנקראים W ו-Z, שבניגוד לפוטון, להם יש מסה. הם נושאים את הכוח החלש, הכוח האחרון במודל הסטנדרטי. אותו הכוח מאפשר לפרוטונים וניוטרונים להפוך זה לזה, חלק חיוני של פעולות ההיתוך שמניעות את השמש. כדי להבחין ב-W וב-Z ישירות, נחוצות לנו התנגשויות עתירות אנרגיה שמספקים מאיצי חלקיקים. יש סוג נוסף של חלקיק של המודל הסטנדרטי, שנקרא ניוטרינו. אלה פועלים על חלקיקים אחרים רק דרך הכוח החלש. טריליוני ניוטרינו, שרבים מהם נוצרו בשמש, עוברים דרכנו כל שנייה. מדידות של ההשפעות החלשות גילו שיש סוגים שונים של ניוטרינו, שמקושרים לאלקטרון, למון ולטאו. לכל החלקיקים האלה יש גם גרסאות אנטי-חומר, שיש להם מטען הפוך, אבל פרט לכך הם זהים. חלקיקי חומר ואנטי-חומר מיוצרים בזוגות בהתנגשויות עתירות אנרגיה, והם מעיינים זה את זה כשהם מתנגשים. החלקיק האחרון של המודל הסטנדרטי הוא בוזון היגס, אדווה קוונטית בשדה האנרגיה ברקע של היקום. אינטראקציה עם השדה הזה נותנת לכל החומר הבסיסי את המסה שלו, לפי המודל הסטנדרטי. ניסוי האטלס במאיץ החלקיקים ההדרוני הגדול חוקר את המודל הסטנדרטי לעומק. על ידי מדידות מדויקות של החלקיקים והכוחות שיוצרים את היקום, פיזיקאי אטלס יכולים לחפש תשובות לתעלומות שלא מוסברות על ידי המודל הסטנדרטי. לדוגמה, איך הכבידה משתלבת בו? מה היחס האמיתי בין נושאי הכוחות וחלקיקי החומר? איך אפשר לתאר חומר אפל שמהווה את רוב החומר ביקום, אבל עדיין לא הוסבר? בעוד המודל הסטנדרטי מספק הסבר נפלא לעולם סביבנו, יש עדיין יקום שלם של תעלומות שנותר לחקור. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו ויישארו סקרנים.